אחיי ואחיותיי היקרים, אזרחי ישראל, בואו נעצור רגע את כל ההמולה. בואו נסתכל לרגע על הפלא הגדול שנקרא מדינת ישראל. כמה ניסים חוללנו כאן ב-75 שנים. כעם אחד קמנו מאפר השואה אל פסגות התקומה. כעם אחד ניצחנו במלחמות ישראל. כעם אחד קלטנו מיליוני עולים. כעם אחד הקמנו תעשייה עולמית ובנינו כלכלה חופשית לתפארת. כעם אחד הבאנו הסכמי שלום היסטוריים עם מצרים וירדן, עם איחוד האמירויות ומרוקו ועם סודן ובחריין. כעם אחד בנינו את ארצנו, ערים ויישובים, רכבות וכבישים, בניינים ומגדלים. כעם אחד הקמנו את צה"ל עם החיילות והחיילים הטובים בעולם ששומרים על המדינה של כולנו. כל הכבוד לצה"ל ולזרועות הביטחון, אין עליהם. אבל ניסים גדולים עוד לפנינו. הבטחת ביטחוננו, חיזוק כלכלתנו, הרחבת מעגל השלום סביבנו. כל הניסים האלה ורבים אחרים הם אפשריים כשאנחנו צועדים יחד. לצעוד יחד למדנו כבר בהתחלה. אז בצאת ישראל ממצרים, במדבר. כבר אז התווכחנו אם ללכת שמאלה או ללכת ימינה, והתברברנו 40 שנה עד שהגענו לארץ המובטחת. מאז הבנו שרק יחד אנחנו מגיעים ליעד. אבל ליתר ביטחון המצאנו גם את ווייז. כי כאלה אנחנו הישראלים. לעשות את זה יחד זה הרגע שבו המטוס נוחת בנתב"ג ופתאום כולנו מוחאים כפיים. אין דבר כזה בעולם. לעשות את זה יחד זה להתווכח בעד ונגד סביב שולחן השבת עד לרגע שבו מגיע האוכל. לעשות את זה יחד זה לבכות יחד בטקסי הזיכרון ולשמוח יחד ביום העצמאות. לעשות את זה יחד זה לדעת שיש לנו עם אחד ומדינה אחת, ואין ולא תהיה לנו ארץ אחרת. חג עצמאות שמח, אזרחי ישראל.